עישנתי 20 שנה והפסקתי לעשן לפני יותר מ-17 שנה. 20 שנה הבנתי שסיגריה היא בעיה. בשנים האחרונות לפני שהפסקתי לעשן הבנתי שסיגריה נותנת לי כלום. אבל עדיין הרגשתי שבא לי לעשן. וכל עוד הרגשתי שבא לי לעשן, המשכתי לעשן. וגם לא האמנתי שאפשר להגיע למצב שבכלל לא יבוא לי לעשן. שלא יוצא סיגריה ושלא יתגעגע לסיגריה, ושזה בכלל לא יהיה חלק מהחיים שלי. כי 20 שנה זה חלק מהחיים שלי. ואז זה נגמר. ומאז שזה נגמר, שזה כמו איזשהו סוג של קסם, אני מודה, שמשהו שהוא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי פתאום נעלם, הצורך נעלם ולא בא לי יותר לעשן, החלטתי להקדיש את החיים שלי, מאז לגרום לאנשים להרגיש את מה שאני הרגשתי באותו יום ביולי 2007. וזה מה שאני עושה. וזו ההבטחה שלי. ההבטחה שלי זה לגרום לך להרגיש שלא בא לך לעשן, כמו שלי לא בא לעשן.